אמן, נגיש, ירוק, שבילי רכיבה, משפחות, באופניים. עבר שיפוצים, מסלולים, רוכבי אופניים. אכן, הבלקון יהיה נגיש. וגם נקי, לרווחת המטיילים. כל הכבוד. חיים בנחל נאמן. יש זרימה. מסלול הליכה ברגל, חוטפים את המים. עברות תצפית, ילדים. מים זורמים, כלילות. אי קטן נחותי, זלות ישיבה, נגישה מצד שני, איפה דייגים? הגשר נגיש, ועמד מצלם, החניה ליד שוק, צור שלום, האם יש נגישות? עבר מתחת כביש 22, סודר. נגיש. כן, נראה שמעבר נגיש לעגלות, דרכים. יש כאן כמה שרוצים. בואו תהלו. אפשר לשפר קצת, לא נורא. עכשיו אנחנו פה. תודה. ליאור נבו, הג'יפון נעים. גם עם אופני רכיבה.